היי, מה קורה מלכים? כאן יונתן בעוד סרטון חדש בערוץ, והיום אנחנו מדברים על השערת מיינקראפט שאני פותח. לשערת יהיה קוראים וויקסטיל SMP. בשערת, אם אתם רוצחים מישהו, אז אתם מקבלים את הלב שלו, וגם הראש שלו נזרק לרצפה. הוא לא יוכל להזדמן עד שאתם שמים את הראש שלו על הרצפה. כמובן שתצטרכו ערוץ יוטיוב בשביל להתקבל, כי אם אין לכם אז לא, אז הטופס שלכם מתפסל. ושתהנו שם, אני מקווה. ואם יש לכם מעל 1,000 סאבים, מצטער, אתם לא יכולים פשוט להתקבל. No, God! No, God, please, no! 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 אבל אם יש לכם נגיד 999 סאבים ואז אתם עולים ל1,000, אתם יכולים להישאר אם בא לכם. כמובן, הסדרה הזאת נוצרת בשביל לעזור לאנשים שהם חדשים ביוטיוב, אז אם אתם חדשים ביוטיוב, קיבלתם צ'אנס. אז אם אתם רוצים להצטרף ל-SMP, הטפסים בתיאור. בהצלחה לכם, יאללה ביי. Artlist.io